ועזר השם יסבור רמז, הנמם שיחיד חסטייניס, מראי מון סימן תוף קוף, העיני דיני טייני שמספל לי ברציסור לקשום יובי יודגים לסעיפים. זאת דמרחה בו סעיף א', סיידו טעני יויס שמסענין בארץ ישראל על הקשומים, מחוץ לאות זנדוש, מזן סוף סימן. ככו, הגיע י"ז במרחשוון, ולא יורדו קשומים, מתחילין, אפילו דמתו גלין, י"ז עלין, תלמידי חכומים בלבד לסענויס, שוליש טעני יויס, שני וחמישי ושני, ותומי י"ז איז שני, את משנגלייכון. וכל התלמידים ראויים לכך. דוסייס תסחיו ופעל לתלמידי חכומים, ווסייס תתמיד חוכם, אין עוד מפרקת מדבר הלוכה, אין דזר וסלרן תצטר, הוא נרן תפות. ודוס האחי ופם, אקן ניזוגן פוטר אני. אבל בי זיינת כה, אז הנישט הגיע לדם דרג, אז אקן אין תפור עוד מפרקתם, אז הנישט מחויב צו פסטן. אבל אתה אומר, וויל פסטן כנר, הוא סיניש כי יוארה. אבל סתם אמן, שעשה בכלל נשקטה מתחורכם תור נישט, ואיסימו חכם מילסה, אז המחת עשו לב דירגן, ודוס היוארה ולדי תעניסים גרד נור צו תלמידי חכומים. זוג דם החבא ודין טעניוס אלו כדין טעניס יוחיד אז סקום תוש חיידיש, שטל צחו סופ, חניקה ופורים השאין כטעניס סיבו בסמות גיזן ונאיכת עובדה על הלוחס פונטוף קוס המרבוב ובדיסליחת מדווה יחל אוטוס אלס הלוחס פונטעניס יוחיד ונאיכת עמדף המקבולה במין חפרדם סוט עדין פונטעניס יוחיד סעיף בייז, הגיע ראש חיידיש קיסלה ולעודו קשומים דור ואותו של הטייניס פעלימן. בזדן גויזרים שוליש טעניוס על הציבור פנגרנצן ציבור, שני וחמישי ושני, דרי טעניסים. וכל לאום נכנוסים לבותי כניסיוס, ומספללים וזויקים, ומסחננים כדרך שויסים בכל הטעניוס, המילן דוויחל, בשחריס ובמינכה, עזיבי באנדר הטעניסים. זוג דמרחה בסיב ג' עוברו אילום, שרי בדדרי טעניסים ולא איננו, הזדודי דרי טעניסים אמצויים, בזדן גויזרים אוי צ'ולש טעניוס על הציבור שני וחמישי ושני, ונדור ואוטוס מר חומו, אז הוא באילו מפסיקים מלאכול מבויד יוים, הפסיעי צחון דטונס עם בויד יוים, ועושה עם בויד יוים, נשפר דשקיה, ופון דשקיה, דף משפס נשדיבי דפרדיק הטעניסים ועושה זנור בתוג. נוכח אומרה, אז ואסורים בויים בעשייס מלוכה ביוים, אבל לא יבא לילה, בנח מגמח מלוכה, ואסורים מרחיץ אסכול הגוף בחמין, לפי כוכנוי עלי מסמר חצויס, אבל פון אביודה ורגלו בחמין, עוד וכל גוף הבצוין נזמותו. ואסורים בשיחס זחשמיר, אלא אם כן הוא להעביר סזו מצרופת משמוץ, ונקול שכן תומרות קרץ, ונלק צח עובדם, שם על זה חזך, זה עבדם מגמן. ואסורים בהם בתש משמיתו, אפילה זה נשתוק אין אונגר אוף דיוולט, ונפילה בליל טבילה. וכן אסורים בנילס הסנדל בעיר, המגייטין רויס פושטות כמו יונטון נשיך. ומספללין, נישטין גאס, נבל זן, נרבות הכנסיוס, ומסחננין, כבישרת ניוס. סעיף ד' דוברו אלו, דדריים צויים ולא נענו. ידו ידו דיזים אחרוינים. בזן גויזרים אוי צ'ווה תעניוס על הציבור. שני וחמישי ושני וחמישי ושני וחמישי ושני. וכל מה שעושו בשלושה שלפני אלו בדמצויים, עושו רב באילו. ויסיירין אלו שמעשרים בהם בשויפר על הברוכס שמויסיפו בהם. מלקצו ברוכס בלט מזן 18, בלוס מנדנס במית השויפר. ומספללין נישטין שול נור ברכוי ואיר. ומוירידין זוקיין לא יכיחו. ומויסיפי ומודמנט שיש ברוכס בתפילה שחס ובתפילה סמינכה עם טור שתי דרסי דפני ברוכס. ונויאלים אסך הנויוס. ובשני לאיס ערב פויס חיל מעט. אבל נשתה לקלייטן, נורדי קלייטן, אוי סן החנוי סמוי חויס, אחידו ושתיה, איפה נוס הביסל, לצוירך, סודס הלילו, הביסל דיטיר, אבל נשתה רויס למזרחין דרויסן. כדי שימצו ליקלוס לסודס הלילו, ובחמישי, נצו לפני כיפה אוף שבס, פויס חין כל היום, חנוי סמוי חויס מאחל, אבל מי שתני שמכנס כיפה פרייטיק, מייכל דף נחצו גרית נקף כיפה דונשטיק, בפני כבוד השבס. הזדן צמול, אפמן, אפילה שאין דונשטיק, ואם יש לחנו שני פסוחים, פויסח אחד ונועל אחד, אפילו דונר שתיק דולמה חזי. ואם יש לחנו אצטאבו לפונוב, אז הכלי מחיצה לבודוס, נשת זה ניקר עם גס, עשי אופן, אז פויסח כדאוקה בחמיש ונחוישש, הדף נשת פמח אין תירו נפני נצוויתתיר, הכן נפני בידי. זוג דם החבר סעיפי. ממגילנות עשידו דדרה ירשתה, ודדרה בינונים, נמיתן, אמצויים, ודזיב מלצתה. איזו בוריס ומניקויס מסענויס דווקא בדי שולש טעניויס אמצויס. אבל לא בשולש רישוינויס ולא בשבע אחרוינויס. שולש רישוינויס אינוכישת זה השטרק צורן בגיפרטת. לזיבם אחרוינויס עם בלצי זיבם איזר שוורף הזה צו ביישטניזם. אה, זה נפס נחוצ'יק דרי? נה.
ברגע מכני ישמח נגן צזיבם, זן איזה פוטו. או ברומיו לא יאכלו אלו כדי קיום הוולד. ואוסר להם לאחמיר ולאיסנויס, ועשה סקון לפעם וולד. ברגע משתבור אופן מוגן אברום, אז הוא הדין הציבור, איסגוי זו דרי תעניאס, אופן גן צציבור, זו דה שווח המן, שכן ישפסת נעל לדרי, אז לכאורה לא דיסי שתי דו, דף אגור נשפסתן, וצריך חיון, אז כן המפורט, דף אסתן, ויפל, כן. סעיבוב, אחר שגוזרו י' ג' תעני או יסיילו, אם לא איננו, סגי דוויית הנשקרגן, אין גויזרין עוד. אבל ואני, מילה כשמיסעני לקשומי. לפי שכשו עברו אילו כבר עברו זמן הקשומים, ואין בהם תוילס. אבל על שר פורוני אויס, מיסענים ואוילכים עד שיהונו ביזמת זה אלף מפונים, ביזדו איזדריינתי קשום.